ההר הגבוה משמאל שלכם הוא הר הכרמל. החלוצים הראשונים שהתיישבו פה וחיפשו עבודה, אחת ההצעות הייתה שהם יקימו את המשתלה הארצית והתמחו בנושא הזה של עצים. בהמשך הם גם הלכו, למדו אגרונומיקה והיו מומחים לכל הנושא של פיתוח של זנים של עצי פרי, והסתובבו בכל הארץ בתור, אחר כך בתור מומחים לנושא הזה. כן. אני מאוד שמח שהגעתם אלינו. אתם הגעתם היום לאחד מבין המקומות החשובים ביותר בתולדות העם היהודי. ציון דרך מאוד חשוב. המקום הזה, אם אתה מצלם אותי, להכניס את הבטן מסתרת הבלורית. בחזית לא רואים. אתה צריך להגיד לי, אני כבר הכנסתי קצת. אוקיי. המקום הזה נקרא, הכל בחוש הומור, משואה לתקומה. בשער הקטן שנמצא 60 מטר מכאן, בתוך המתחם שלנו, ב-15 למאי 41, דלקו פה ששת המדורות הראשונות, כששת הפלוגות הראשונות של הפלמ"ח. וכשמדברים על חיפה של תקופת המשנה, אנחנו מדברים על חיפה שאנחנו רואים את בית החולים רמב"ם. רואים את בית החולים רמב"ם, הקובייה ההונגרית? תסתכלו, רואים שם מגדל לבן גבוה? ימינה לא, אנחנו בבניין שהוא קובייה הונגרית. ומי שאין לו כסף אבל בכל זאת רוצה לגור ליד חיפה, יכול לקנות בתים רק בשכונות מרוחקות. אין לו חיה, בדיוק מה שעשו הבריטים. וככה... מי למטה? זאת חיפה. חיפה במקור שלה היא בכלל יושבת בשכונת בת גלים. הם ביותר בכלל לא היו המפעלים. אני לא אומר שהם לא מזהמים, הם מזהמים, אבל המפעל המזהם הגדול ביותר היה מפעל נשר. כן. קסטרה זה מרכז אומנות. מה שאני רוצה ללמד אתכם, זה שתמיד כשאתם מגיעים לאתר יש לכם מורה דרך. אבל מה, אתם תמיד הולכים לארבע שורות. כולם מתעכבים בארבע שורות. כאילו המורה דרך אומר שתי שורות, אבל השלט אומר ארבע שורות. זה מסביר לנו יותר מהמורה דרך. והנה, קראתם ואתם... אני מפריע לה לחשוב. אני מפריע לה ארכיאולוגים עצרו את הכל, מסתבר שהיה שם יישוב ביזנטי. אוקיי, רק לפני המש. תפריע לי. אני סתיו.
טוב, נראה לי שכולם. כן, כולנו כאן. כן. טוב, בסדר. פגש את טנק היום שרוצים שם זה, של כדי שנבין מה קרה. אנחנו עוברים היום בנוחות את מסילת הרכבת, כאן ראיתם האוטובוס עובר, עובר, אבל בתקופה הזאת של 1985, יוני 1985, כשהטיול הזה מגיע כאן לשמורת הטבע, אגב, לשם אנחנו נמצאים ברכס הכורכר, יש כאן המון מסלולים לאורך כל רכס הכורכר, אמרנו רכס הכורכר, אגב, בואו נגיד מה זה כורכר, כנראה רעש באוטובוס, הווליום של הרדיו היה גבוה מאוד, היא לא שמעה את הרכבת, אולי הילדים השתוללו ובמקום להסתכל על המסילה ימינה ושמאלה אז היא ביטה אחורה דרך המראות ולא שמה לב והיא התחילה לחצות, עמד אוטובוס לפניה, הוא חצה, היא עמדה, זאת הייתה הטעות שלה כי אם הייתה נוסעת, הכל היה עובר בשלום, היא עמדה, כנראה מאוד שוב אנחנו לא יודעים מה קרה בפנים ואז כשהיא התחילה לנסוע היא עוברת את המסילה, היא מגיעה לגלגלים האחוריים הרכבת נמצאת כ-800 מטרים, כן? מנקודת המפגש בין האוטובוס לבין הרכבת. נהג קטר היה בטוח שהוא יצליח, הוא, עד שהוא יגיע, לא שהוא יבלום, עד שהוא יגיע, כי זה 800 מטרים, האוטובוס כבר יעבור. עד שהוא חשב את זה, הרכבת הייתה כמעט בשיא המהירות שלה, והוא מגיע למצב של 400 מטרים מלפני האוטובוס, והיא מנסה, היא מתחילה לראות את הרכבת מתקרבת, אם את נכנסת ללחץ, במקום ללחוץ או רוורס לברוח אחורה, היא ניסתה לנסוע קדימה, והגלגלים האחורים שלה התחילו להתחפר, מהלחץ היא לחצה כנראה פול גז, הגלגלים התחילו להתחפר והרכבת נתקעה. הוא כבר... וואלה, מסכן את עצמו. הוא כבר עשה את זה פעם. I'm not afraid.
שורטת הסלע בלילות הקרים רכבת לבדה מתעטפת בתוך סודה אתיופיה הצנוע רק הרוח נדעת מה יפה היא רכבת הסלע מה יפה הוא בחור יותר שמש ומעצב הלילה פתקה נולד לה פרח של שיר אהבה מה יפה היא רכבת הסלע מה יפה הוא בחור יותר שמש ומעצב הלילה פתקה נולד לה פרח של שיר אהבה אם אתה באת לבנה למעלה הרצפת הזה, הרצפת מפתחת את הצבע יותר טוב הוא בהיר כפי יקרה הוא מושך את העין יותר כדי להגיד לך רק בוא תראה איזה צבע יפה אני תראה כמה אני מושך את עצמי ואז החרק מטפס נלכד באבקנים יעבור לפרח אחר והפרח עשה את התפקיד שלו אצל המוקעתי הוא נמצא למטה אז רקפת רגע סליחה, אז איך התחרות? בלילות הקרים לכן את רואה כל, איך את רואה הרבה פרחים, איך את רואה הרבה פרחים. עכשיו, פרח אחר שינסה להשתלט, כמעט לא יצליח להתאקלם פה, כי המקפות יתפסו פה את הכל. אז הכלניות למשל פרחו בצד השני מעבר לגדר, יש שם מלא מרווח של כלניות. אדומו, כן. מה יפה היא רכבת הסלע, מה יפה הוא בחורף עם שמש, ומעצב הלילה, את הנולדה, פרח של שיר אהבה. מה יפה היא רכבת הסלע, מה יפה הוא בחרק עם שמש, ומעצת הלילה, פרח הנולדה, פרח של שיר אהבה. מה יפה היא רכבת הסלע, מה יפה הוא בחרק עם שמש, ומעצת הלילה, מכון דת גלידה שפיד עקפת מתחת אל הסלע תומחת לפלי רקפת נחמדת מאוד ושמש מזהרת נושקת ועוצרת עוצרת לכפר ברור לא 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 כשמבשלים אוכל, אז הוא טעים של מי שמבשל אותו. נכון מאוד. הטיול הזה היה נהדר, כי נורית, יהודה ובסם, שנתן לנו בוסם, אלה אנשים, בדיוק אלה שהיו מתאימים לנו.
אנחנו וכל החברים והחברות שאני מכירה אתכם כל כך הרבה שנים, כל אחד היה ללב של השני וכל אחד עזר וכל אחד רצה שהטיול הזה יצליח. ויש לציין, נורית, שהטיול בזכותכם הצליח. יישר כוח ותהיו בריאים. עם ישראל חי, כולם שרים. עם ישראל חי. יהודה, נגיד לך משהו. בלי עין הרע, אתה בחור צעיר, הכנסת לנו מרץ, עלינו על הרים, ג'בלאות, כל הזקנים נהיו צעירים. כסף וזהב לא חסר פה. שיער כסף ושיני זהב, ברוך השם. ומפעל לסוכר יסקר את כולם. באסם, אתה נתת את הריח ונורית נתנה את הטעם. והצבע. הטעם והריח, אין להתפקח. אישה יפה, אישה נאה, ומלכה לעוזרת לה, וכל טוב. בפני עצמה. ברגע שהיא ראתה את המורות, היא בלבלה לגמרי. ברוך השם, שתהיה ותמיד. ראיתי שגם הקברים שלכם מתנהגים אליכם כמו אל מלאכות. הגיע הזמן. נכון, כי באסם שלנו על הנהיגה הבטוחה, על הסבלנות, על הסובלנות. באסם, תודה רבה לך. קודם כל, תודה רבה גם לכם. באמת, תודה רבה לכם. ודאי, ודאי, מחיאות כפיים כאן. נכון, מגיע לך מחיאות כפיים על זה שעמדתם בזמנים, ודייקתם, והקשבתם, ולא הייתה הפרעה, נכון? כשקבענו זמן, כולם הגיעו בזמן, אז הכל בסדר. העיקר תהיו בריאים. העיקר, תשמרו על הבריאות והתשרוק. זה מה שחשוב. יאיי.